השם שלי הוא שרה שלום. אני נולדתי ב-1950 בתל אביב להורים שורדי שואה. אימא מוורשה ואבא מסלוניקי. זה לא היה קל לגדול בבית של שורדי שואה, ואני הייתי בורחת מהמציאות שבבית אל הספרים ואל הקריאה. התנחמתי במתח, בהרפתקאות, בסיפורים על ילדים בארצות אחרות. אפילו ילדים בקיבוץ נראו לי כאילו הם גדלים בארץ אחרת. עם הקריאה המרובה בא לי אהבה לשפה, ללשון, למילה הכתובה, והתחלתי גם לכתוב. מאוד נהניתי מהתהליך של הכתיבה. נהניתי להתבונן ולהקשיב ולקלוט את הדברים, ואחרי זה, מה שנקרא, לנתק אוזניות, להיכנס לריכוז עמוק. ולכתוב ולנסות לחדד את המילים ולהגיע לדיוק של המילים, שיביעו את התחושה שעלתה בי כשקלטתי את הדברים. אם אתה שואל אותי מה הרגע שבו ממש ידעתי שאני אהיה סופרת, לא היה רגע כזה. זה היה תהליך. מה שאני זוכרת זה את הקהל הראשון שלי. הקהל הראשון שלי היה בעצם החבר'ה בתנועת נוער. היינו בגילאי 11-12. ואני הקראתי להם מכה מוטיטוליות שכתבתי על חוויות שעברנו ביחד. ועד היום אני זוכרת את הצחוקים שלהם, ואת התגובות, ואת הפרגון, ואחרי זה ניגשו אליי, ולא ידענו שזה מה שבעצם את רואה, וזה היה כל כך יפה, ותמשיכי לכתוב לנו. וזו הייתה פעם ראשונה שראיתי כמה עידוד ופרגון תורמים באמת ליצירה, לי כיוצרת. המשכתי בכתיבה. והקטע הזה של, כאילו העירו לי איזה דבר, שחוץ מהתהליך שקורה לי עם עצמי, שהוא מאוד נעים, הכתיבה גם מייצגת אותי באיזשהו מקום, ומספרת על עולמי הפנימי באיזושהי דרך. והמשכתי בכתיבה, אבל פרץ היצירה הרציני שלי היה כשנולדו הילדים. Ee, זאת הייתה תקופה מלאה ריגושים וחידושים והייתה מאוד טעונה, המון רגשות וכמו שאומרים, ילדותי השנייה והיה לי המון אמפתיה למה שקורה לילדים והתחלתי לכתוב לילדים ובאמת הכתיבה שלי ילדים היא בדרך כלל בגוף ראשון. Ee, התחלתי לפרסם בכתבי עת לילדים, במוספים, בעיתונים לילדים וגם היה פה העניין שמצד אחד העניין של לבטא את עצמי, ומצד שני היה נורא נחמד שהילדים היו באים מהגן, מהבית, מהבית ספר. אמא, פרסמו לך, יש פילון, יש פילוני, יש שיני חלב. Uh, זה היה נחמד מאוד. ופרסמתי חמישה ספרי ילדים, במסעדה ובמודן, בסדרות, שעת קריאה ושלום קריאה. ובשוקן, לילדים יותר גדולים, ספר על חבורה. וכשהילדים גדלו, קצת, התחלתי לעבוד במט"ח, זה מרכז טכנולוגיה חינוכית. עבדתי שם כ-20 שנה בכתיבה יצירתית. זאת הייתה עבודה מהנה מאוד, מעניינת. וכאשר היא הסתיימה, פתאום התחלתי להרגיש שהראש שלי משתחרר מחשיבה לילדים, מאיך ילד יראה את הדבר הזה. והתחלתי, הנחתי לעצמי להתבגר בעצם. ואז uh, היצירה שלי וה... והרעיונות שלי התחילו להיות מתאימות ל... למבוגרים ומבוגרות. כתבתי ספר בשם כיס הסודות שמיועד להעצמה נשית, זה ספר עם תקליטור. Uh, התחלתי לכתוב לבלוג, ואני עדיין כותבת, בלוג בשם סבתא של מתבגרת, שמתפרסם באתר להורים למתבגרים בניהולה של נירית צוק, שם האתר הוא 10 פלוס. וגם הרשיתי לעצמי להיכנס לנושא שעד עד לפני שהתבגרתי, ברחתי ממנו שזה נושא השואה. עשיתי סרט על אימא שלי ושילבתי בו קטעי ספרות שלי כדור שני לשואה. ובימים האלה אני מעלה ספר שירים אינטרנטי לאתר בשם דורות המשך. הכתיבה אצלי בדרך כלל מתפרצת. הרבה פעמים התהליך נמשך בראש הרבה זמן, וכשאני מגיעה אל הנייר, זה הרבה פעמים גמור. מה שעוד אני יכולה לומר לגבי הכתיבה, שאני רואה בה בעצם ביטוי לקול הפנימי שלי. היא ליוותה אותי כל חיי, וכמו שבתחילת הדרך היא עזרה לי לברוח מהחוויות של השואה, היום היא עוזרת לי לחטט בפצע הכואב הזה. לנסות לבדוק במילים מה קורה לי ולהתמודד איתו. בחרתי לקרוא לכם קטע מתוך ספר בשם חגואל. חגואל הוא שם נעוריי, זה ספר ילדים, והוא מספר על הניסיונות לשנות את שם המשפחה שלנו, לאברת אותו. הפקידה אמרה לאבא שלי, נו, מה אתה מחליט, מר חגואל? איזה שם נכתוב בתעודת הזהות שלך? אבא שלי לא ידע מה להחליט. הוא חשב וחשב. מה יפה יותר, מר הגואל? מר חגי אל? מר חגואל? באמת, הבן אדם מתבלבל. לבסוף, אבא שלי החליט. הוא החליט להגיד כך. אני אחשוב על זה הלילה. אני אחזור מחר. והלך. בלילה... אבא שלי חלם חלום. בחלום בא אליו איש זקן, זקן, עם זקן לבן, לבן, והלבן ארוך, ארוך. הזקן התקרב אל אבא שלי לאט-לאט, צעד ועוד צעד ועוד צעד, ובסוף גם פסיעה. הזקן קרא לאבא שלי בקול שקט, שקט, בלחישה, שבתאי חגול, שבתאי חגול. ככה הוא קרא לו. ואבא שלי ענה לו מתוך שינה, הנה אני. הזקן אמר, שבתאי בני, אני סבא של סבא של סבא שלך. גם לי קוראים שבתאי חגואל. כאן הזקן נשא הפסקה בדיבור, הונח. אחר כך הוא המשיך לאט לאט. השם הזה עובר במשפחה שלנו מדור לדור, מסב לאב. מאב לבן, ומבן לבנו. אנא שבתאי, אנא בני היקר, שמור על השם של משפחתנו, אל תחליף את שמך. אבא שלי קרא בקול נרגש, לא, לא אחליף, אני נשבע. למחרת בבוקר אבא שלי ידע מה לעשות. הוא הלך אל המשרד של תעודות הזהות, אל הקומה הרביעית, אל חדר מספר 20, אל הפקידה משמאל. אבא שלי אמר לה כך. לא הגואל ולא חגי אל, רשמי בתעודת הזהות שלי שבתאי חגואל, כי זה שמי. הפקידה לקחה את ביד ימין, לקחה טופס ביד שמאל, ובלי להגיד משהו ועוד משהו רשמה. שבתאי חגואל, תעודת זהות מספר 02350478. אבא שלי אמר, תודה, לקח את התעודה והלך הביתה. בלילה, כאשר הזקן בא לביקור חוזר, אבא שלי אמר לו בהתרגשות, סבא, מגיע לנו מזל טוב, יש לנו תעודת זהות על שם שבתי חגואל, תעודת זהות מארץ ישראל. ואז סבא של סבא של סבא של אבא שלי חייך, חייך הניח ידו על ראש אבי ואמר, לאט לאט, היה ברוך בני, אני גאה בך, ונעלם בחשיכה.